אני מתגעגעת לאישיות שלו. אדם כמוהו לא היה ולא נברא. זה היה איש שמאמין במדינת ישראל, כמו שאנחנו מאמינים. ללכת לשמוע נאום שלו זה כמו ללכת לאיזה קונצרט של 60 שנה. כסף, מוכן לשלם כסף לשבוע אותו. ישראל הוא אהב את העם ישראל. הוא אהב את העם הפשוט הזה שאתה רואה. מתגעגעים אליו? בטח, איזו שאלה. שרואים אותו בטלוויזיה, הייתי אוכלת את הטלוויזיה. אני מתגעגע אליו, ואני גם מתגעגע לאנשים שיהיו כמוהו. חסר לנו. לא, אין כמו מנחם בגין. ולא יהיה. אנחנו היהודים יודעים להעריך אומץ לב, כי באומץ לב קמנו ובו אנחנו נחיה. היום חל מפנה בתולדותיו של העם היהודי ובתולדותיה של התנועה הציונית. רצון אחד להביא שלום, שלום לעמנו שלא ידע שלום אפילו יום אחד מאז החילון ושבים ציונה. אשר השמיד את הכור הארור הזה, ועכשיו אנחנו יכולים לומר לילדינו החביבים, אתם תולידו. And here I stand as a son of the Jewish people and as one of the generation of the Holocaust and redemption. כי אומנם כן באזור הזה נחיה, כולנו יחד נחיה לדורי דורות,